חכמינו הקדושים כל כך הקפידו שלא יהיה רבב על הבגד, לא יהיה איזה קרא על הבגד. אני יותר חכם. כמה עולה חולצה? $4, $5. תקנה לך חולצה חדשה. מי צמא, אסור ללכת עם בגד קרוע. זה בסדר, זה בסדר. מה? אין לך כסף, אתן לך כסף, תקנה. יש לך מעיל קרוע, מי אומר? לא, זה סגולה לענבה. כן, מה, אתה צוחק. זה סגולה לענבה, שהוא הולך קרוע, בלוע. אתה עושה חילול השם? לא, זה לא חילול השם. זה קידוש השם. יכולים להפוך, ישעיהו הנביא אומר, ואומרים לרע טוב ולטוב רע, חוסם, או לחושך, חושך, או כל אחד יכול לומר, אומר שאתה משוגע, דרך שלך משוגע. נו, מי שזוכר מציית את רבינו והולך כמו שרבינו אומר, ואוכל ושותה ולומד, מתפלל, וחיים, חיים נורמליים, אשרי לו ואשרי חלקו.